בית ונוי מובילה בהפקות כנסים מקצועיים לאדריכלים ומעצבים אשר הפכו למסורת. כ-1,250 אדריכלים ומעצבים נפגשים איתך אישית מדי שנה. חלל הצוגה מהווה עבורך אמצעי שיווק אפקטיבי לקהל היעד שלך. הופעה בכנס יוצרת חשיפה לקהל שמשפיע ללקוח הסופי, הידוק הקשרים עם לקוחות קיימים ושימור לקוח. כנס האביב המסורתי, שמתקיים מדי שנה כשיתוף פעולה בין בית ונוי ואגודת אדריכלי הפנים, נשא באפריל האחרון את הכותרת מעברים, עיצוב האדריכלות בראי הזמן. הכנס אירח אנשי מקצוע שעיסוקם נוגע במימד הזמן. האדריכל והמבקר, דוקטור יואכים ניקולס רזין, התייחס להתחדשות המאפיינת את ברלין שלאחר נפילת החומה, ולמכלול הסוגיות הכרוכות במיזוג העבר וההווה. המעצבת לוצ'יה קרומצקה התייחסה למגמות עתידיות בתחום העיצוב. קרומצקה היא נציגת חברת פיוטשר לאב, עוסקת בחיזוי מגמות וטרנדים. מבט לעתיד הישיר גם האדריכל, פרופסור מיכאל בורט, מי שעמד בראש הפקולטה לאדריכלות ובינוי ערים בטכניון, ונושא את חזון השדרה הכחולה, שעיקרו ניצול הסביבה הימית באמצעות יצירת איים לחוטיים, כפתרון לבעיות דמוגרפיות ולצורך לייצר עתודות קרקע חדשות. אנו מודים לחברות המסחריות, לאדריכלים ומעצבים שמביעים עניין ומגיעים כנס אחר כנס, שנה אחר שנה.